החופרת עם שיר זיו. איזה כיף שאתם פה, אני שיר זיו, אשת תקשורת ומרצה, ואתם איתנו בחופרת, הפודקאסט שלי שבו נשוחח ונחפור עם אנשים מפורסמים מתחומי התרבות, התיאטרון, המוזיקה, הספורט ומהרשתות החברתיות. נגלה עליהם הרבה דברים חדשים ומרתקים, אז קדימה, בואו נתחיל. הוא אולי הרוקסטר הכי גדול שצמח פה, אריק סיני, כוכב על במוזיקה הישראלית, ששיריו כמו בעיירה שלי, סיבה טובה, הפכו לקלאסיקות, כאן איתנו, היום, בועט ושר. הוא ניסה 5 פעמים כאלה כוכב והתגרש 5 פעמים ויש לו גם 5 ילדים. הקריירה שלו ידע עליות ומורדות ועכשיו מישהו חלק בלתי נפרד מהפסקול הישראלי שלנו עם 11 אלבומים ברזומה, חוזר בגדול עם הופעות פתוחות עם שירים חדשים, ביניהם דואט עם רותם כהן, השיר הזה נכתב עכשיו עלייך. תודה רבה שבאת לחופרת. תודה שקיבלת אותי החופרת. אריק סיני, איזה התרגשות. מה שלומך היום? אני בסדר, בסדר. אחרי שבוע של צינון, אבל בסדר. עכשיו אתה בריא? נשקתי אותך ולא תדאגי. אני ממש לא מודאגת, לכבוד הוא לי. ראיתי אותך חודש בהופעה בזאפה. איך אתה מרגיש על הבמה? אני אגיד משהו פתטי. אני מרגיש על הבמה כאילו אני בבית. בהתחלה, כשאתה מתחיל לעבוד במקצוע הזה, אז יש התרגשות אדירה מכל מיני דברים, גם שתהיה בסדר. עם השנים אתה לומד להתגבר על אלה, ונשארת רק הרגשה של אחריות, שהכל באמת יהיה כמו שצריך. יש פה 5 נגנים, והכל צריך להתנהל בסדר. כשכל העיניים נשואות אליך, אתה אוהב את זה? אתה אוהב את התחושה הזו? זה כמו, אם זה מצליח, אז זה כמו לעשות אהבה. ממש ככה. זה קל. זה טבעי. תראי, זה לא תמיד... אתה לפעמים האהבה מתחילה קשה. כמו באהבה בין בני זוג, ואז היא באיזשהו שלב מתפרצת. אבל אני תמיד משתדל שכבר בשיר השני-שלישי יהיו סימני אהבה. הרבה מהסיפורים שלך במעברים הם על חברים שכבר לא בין החיים. למי אתה הכי מתגעגע? יצחק קלפטר היה חבר שלי 50 שנה. זה אמנם רק חודשיים, משהו כזה. אבל הוא... אני מגעגע לכולם, כולם היו חבריי. לא חברים קרובים כמו יצחק, אבל... יצחק בשבילי זאת עבדה... לפני יצחק המוזיקאי, סליחה. זה יצחק החבר. הוא גם היה סוג של חבר אחר. מה זה אומר חבר אחר? אני חושב שיצחק היה הבן אדם הכי אמיתי שהכרתי בחיים שלו. שלי. בלי פילטרים. אין פילטרים לטוב ולרע. ואהבת את זה אצלו? אני לא כל אחד אנחנו מוכנים. אבל אצל יצחק זה היה יצחק. וכששניכם מוזיקאים, מצאת שם מקום גם לפרגון? זאת אומרת, יכולת באמת ככה לדבר איתו על הכל, כולל הכל? איזו שאלה. הבעיה עם יצחק שאם אני משמיע לו איזה שיר שאני רוצה לעשות, והוא מתלהב, אז הוא אומר... וואלה, נחמד. זה היה הסיום של התלהבות. זה הסיום הגבוה ביותר. אבל אין אף פעם חשש ככה כשאתה מראה למישהו קרוב מגניבה, השראה או אומנותית שמישהו... לא, לא קרה לך דבר כזה. בטח לא עם יצחק, זה לא... אי אפשר להיות דומה לו בכלל. גם במוזיקה שלו, זה לא טקסטים של משוררים אדירים. אבל זאת פשטות כל כך חיננית וצנועה. זה האיך, זה הביצוע, כן, זה כן. האיך. אפשר לשאול שאלה מוזרה, אבל איזה שיר מהשירים שלך אתה הכי אוהב? אני יודעת שזאת שאלה מעט נדושה. מה אתה אוהב לשיר? הכי מחובר, אני חושב, לצל כבד, שיר שנקרא צל כבד. למה? משהו שם בטקסט, כנראה, יעקב גלעד, מדבר אליי אחרי כל כך הרבה שנים, זה הוקלט מזמן. זה שיר שאת הלחן כתבה ג'ניס איין. מאלבומים הראשונים, כן. המוקדמים? יש עוד הרבה, יש כל כך הרבה. תספר לנו איך נולד הדואט החדש עם רותם כהן. זה שיר שטל סגב, שהוא חבר גם שלי וגם של רותם, מוזיקאי מקסים, גם צנוע וענב, וכל הדברים הטובים שאפשר להגיד. הקלטתי כמה חודשים בפני זה שיר שנקרא מיוחדת שטל כתב לי, ואז הוא אומר יש לי עוד שיר. הקלטתי אותו לבד,
טלי שמע את זה לרותם, רותם אהב, וככה זה, אוי, אני כל הזמן מכה בה. וככה נוצר הדואט, ואתם בעצם... זה, את יודעת, קל להגיד, את יודעת, נפגשים, ויש חיבור אנרגטי, והשיר הזה, מה שיש לי להגיד לסיכום, בא מהאהבה גדולה של שנינו. אוהבים אחד את השני. מורגש, מורגש גם בקליפ. הכימיה הייתה שם מהרגע הראשון. מטורפת. מה אתה עושה אחרי הופעה, אם אפשר לשאול אותה? מאלה שהולכים לאכול ישר? לא, לא, לא. לא. תראה, אנרגיות, שעה ב-40 זה המון זמן. להחזיק קהל שבא במיוחד אליך. ואני אחרי, אני לא רוקד על הבמה ואני לא מתנוע, מי יודע מה, אבל האנרגיה הפנימית שיוצאת, מוציאה לי את נשמתי. אז קודם כל אני נח, אין לי, אני לא הולך לבלות אחרי, בשום פנים ואופן. חוזר לשקט. הביתה. ושם הגלגלים עובדים ומנתחים את מה היה. תמיד זה היה ככה? אחרי הופעה? בצעירותי, אתה הולכים לאכול. לאכול. זה... זה כבר לא. לא. זה כבר לא שם. אתה מרגיש שפרגון בתעשייה? אתה מרגיש שאוהבים, מפרגנים, מעריכים אותך? לא. יכולתי להגיד כן. זה לא שלא מפרגנים ולא אוהבים, אבל את יודעת, זה חוק עולמי. יש חדש והישן נשכח. אני לא, זה לא, אני לא מתעסק עם זה, אני ממשיך לעשות. וזה מה שחשוב לי, להמשיך ולהמשיך עד שלא אוכל יותר. בעבר אמרת שלא תוציא יותר שירים חדשים. זה שוב יציאה של איזה בוקר מאכזב שקשור ל... בחור מקסים שאני תכף אספר עליו. יפעת הודיעה לי, יפעת היא גם מטפלת, עוזרת לי בניהול של כל העניינים, והיא הודיעה לי שיש בגרי תל אביב 70 איש. נעלבתי. לקחתי ללב, לא, זה לא נפגעתי, זה כמו ילד קטן שלקחו לו את הצור. וישבתי מול הפייסבוק, וידי מסתבר קלה על ההדק. וכתבתי שם, אני מרגיש שיכול להיות שזה רגע שצריך לפרוש. ולא בגלל השם, כמה שנים אתה רוצה עוד. זה עשר, עכשיו לא התכוונתי לרעש. הוצאתי כמו אידיוט במקום למשפחה ולחברים. אבל זה משהו שיצא מתוכך כי היית מאוד מופתע מהכמות, מוכזב אפשר לומר? הייתי פגוע. אבל כשאתה פגוע, דבר עם מפעד, דבר עם חברים, דבר עם החופרת. אבל יצא מזה בעצם משהו מתוק מאוד. אז בא ערן סוויסה, ראה את זה. כתב ישראל היום, תמשיך. כתב ישראל היום, מה? ובתוך יום פוצץ את המקום. אז בואו רק נסביר איך הוא ליבו. עשה את זה. הוא בעצם ראה את הדברים שאתה כתבת ככה מדם לבך, פרסם את זה אצלו בסטורי, והביא קהל, קהל שמאוד רצה לשמוע אותך ולראות אותך, ואולי אפילו לא ידע על קיום ההופעות. יכול להיות, כן, היא אומרת, צודקת יפעת, היה שבוע של פיגועים, שבוע של עוד דברים, אני לא זוכר מה. כן, ופתאום יש קהל, והבנה שאתה מאוד אהוב, ומאוד רוצים אותך על הבמות. אתה צוחק, אבל לא, זה לא, מה שקרה. אין לי בעיה עם הבמות. הבמות, אני מופיע כל הזמן ותמיד מלא. הבעיה שלי יותר, אתה יודעת, יוצא שיר חדש. אני גם מבין את עורכי התוכניות. יוצא שיר חדש של סטטיק סתם, זה מה שעלה לי עכשיו. כן. מעניין את כולם. הדור החדש, הדור כן, הצעיר. כן. יוצא שיר של הסבא אריק. יותר חשדנים כלפיך? לא חשדנים, זה לא מעניין אותם. בגלל הגיל? בגלל סוג המוזיקה שאני עושה. אני עושה כל הזמן, אני מקליט, אני מופיע כל הזמן. הגיל משנה, לא רק בתעשייה ארץ ישראלית, אלא בעולם בכלל. בעולם כולו, נכון. אז בוא, אריק, ברשותך, נחזור טיפה להתחלה. הקריירה שלך, ירוקת שנים. היית אומר שהתחלת בעצם בצוות הוואי ובידור? את הקריירה, הייתי בצוות הוואי ובידור גולני, חצי מהשירות, כי חצי ראשון הייתי ביחידה קרבית. להגיד לך ששם התחיל, לא יודע. אני זוכר ששם עשיתי, הייתה פעם
פסטיבל הזמר, היו שני מסלולים, א' וב'. סיפור מעניין שלא סיפרתי אף פעם. במסלול א' זה שירים, מילים בלחן עם המבצע. מסלול ב' הוא מילים בלחן, מבצע, הם בוחרים. טלטל אלה יעקב וולנדר, זכרו לברכה. יש איזה שיר שאני רוצה, כי הוא היה מהבד המוזיקלי של הלהקה. יש איזה שיר שהייתי רוצה שתעשה סקיצה, שנוכל לשלוח. למסלול ב', אל תצפה, אוקיי? עשינו התקבל במי קליט את זה בסוף. מי? אבטיה. אחד שאנחנו מכירים, שלמה ארצי. אבל אז... הוא כתב את זה בעצם ורצה לשמוע אותך קודם כל, עושה את זה. לא, הוא רצה שמישהו ישיר, אז הוא בחר בי למזלי. למזלך? ויש לך זיכרונות ככה מהלהקה? כן, אני באתי מסיירת אגוז. קרבי ביותר, ופתאום נעליים... משהו אחר, עולם אחר. והם מופיעים ושרים, מה שאני ממש אוהב לעשות. אז החצי השני של השירות שלי, זה חצי שירות היה, פחות מחצי. היה נפלא. חוויה. אייל גפן היה שם איתי בלהקה, נורית גלרון. מי עוד? שרה בדישי, ועוד, אני לא זוכר. באמת על הלהקות הצבאיות יש פה הרבה מאוד, אתה יודע, הוואי ודיבור, סרטים, ואנחנו... זה באמת היה ככה? כמו שנדמה לנו? זה היה הרבה יותר... כמו המיתוס? המיתוס... אנחנו הופענו בתעלה, הופענו במקומות שיורים... מסוכנים. כן. זה היה מלא אדרנלין. ואנחנו היינו צוות הוואי גולני. אפילו לא להקה, כי היינו בעיקר מופיעים במוצבים. אז זה מלווה בהרבה פחד, אבל זו חוויה שלא נמחקת לעולם. האדרנלין ככה מחפה על הפחד בטח. תוך כדי פגזים, אתה יורד למטה, יש חמישה אנשים, אומרים, כן, מה אתם רוצים? לנו הם אומרים, למה באתם? להופיע. לשיר לכם, אנחנו במה, תן לנו לישון. ובכל זאת עולים להופיע. שומעים, בטח. אתה הופך לכוכב צעיר עם אריק סיני, האלבום 1980, לאחריו עוד אלבום מצליח ב-81, צל כבד. אלו היו האלבומים הכי מוצלחים שלך, מצליחים? עשיתי אחרי זה אתנחתה והוצאתי שירים חוזרים, שירים ישנים, א' וב', שגם הייתה הצלחה גדולה, אבל... ההצלחה, שיא ההצלחה היה צל כבד באמת. הפיצוץ הזה הופך אותך בין לילה לאדם מוכר בישראל, לאדם שבא... זה לא בין לילה, כי זה לא היום. כן, שזה בשנייה. תחנת טלוויזיה אחת עם... אבל שלחת ברחוב, ידעת שמכירים ומזהים. כן, זה לא כמו היום, שוב, זה לא דומה, זה תמים יותר. ואני רצתי עם הסינגלים החדשים לתחנות. אתה בעצמך. כן. תמים ו... לא מקצועי, הייתי אומר, אבל צומחים מזה. אהבת את הפרסום? אהבת את התחושה שאתה מוכר? לא עניין אותי, הפרסום לא עניין אותי. כל חיי עניין אותי לשיר. אהבתי לשיר מהתיכון, שכולם היו יוצאים לשחק, עוד בעממים יצאו לשחק קפיצה לרוחק וג'ולות, ואני עם ספר שירים שר. אז זה בתוכי כל כך הרבה שנים, ולכן אני גם לא מבטר. אריק, אתה שואל ותיק, הרגשת במשך השנים שהתקשורת ככה מחפשת אותך או בוחנת אותך? לא הייתי אומר מחפשת אותי, הייתי אומר מתעלמת לפעמים. שזה גם טבעי ובסדר, הסברנו את זה קודם. לא יעזור, אני כאן. איך השיר הזה? עכשיו היינו צריכים לשים, אני כאן. קדימה, יש לנו גיטרה. זה תכף עוד יקרה. זה תכף עוד יקרה, אתה תשאיר לנו פה. הרגשת אבל שהחיים האישיים שלך מעניינים את התקשורת? לא. וכל מה ששיתפתי בלית ברירה, אני די מצר על כך. לא צריך, לא צריך. זה לא חלק מחוקי המשחק? לא. מה היית עושה אחרת? לא פחות לצנן. אבל אני שוב אומר, זה, לפני 40-45 שנה, זה כל כך שונה היה. היום הכל בחוץ. עולם הזה היה... אם הגעת לשער שלו, הוא אומר, זה עשית פשלה. זה לא עשית טוב. זה טוב. שלילי, כן. זה אמנם פרסום, אבל זה היה... והייתי שם פעם.
אז... באבונותיך. באבונותיך. מה עשית כדי להגיע לשם? אחד מגירושי כנראה. אחד מגירושיך. היו עליך הרבה כתבות רכילות, דיברנו על השער שהיה. הרגשת שמחטטים בחייך? ודאי, אבל זה... כשאתה נכנס למקצוע כזה חשוף, אם לא מחטטים, אז סימן שאתה לא מעניין אף אחד. אז לקחת את זה בחשבון. אני אומר את זה עכשיו בקלות, לפעמים זה הפריע, מאוד אפילו, כי זה לא היה מדויק. ירון לונדון פעם כתב, הייתי בהופעה של אריק, סיני, ואיך הוא כתב, העיניים כאלה, נראה לי שהוא מסתול או... בחיים שלי אני לא משתמש בסמים, לא שותה אלכוהול. ירון, יקר לליבי, לא הססתי. הרמת אלף טלפון. זה היה כתוב בעיתון, זה לא מדויק, זה לא נכון. מרגיז מאוד. מה עשית? נלצלתי, ירון, אמרתי לו, אני לא בוכה, אבל זה מעציב אותי שאתה... מה כתבתי? שאתה נראה מסתול? אמרתי, מסתול. מסתול הולך לאו גרס וזה שאני לא נוגע, בחיים לא נגעתי. או אלכוהול, או בירה אפילו, כלום. אני יין לא שותה. יואו, סליחה, זאת לא הייתה הכוונה. התכוונתי שהעיניים שלך כאלה... אבל זה יצא שזה קצת פגע בך. פגע בי כי זה הוא. פוגע בי בעיקר, גם היום, שאומרים דברים שהם לא נכונים. אם זה נכון, יאללה, זה מה יש. כן, אם זה נכון כבר כולם ידעו וזה בחוץ. הוא התנצל, אתה אומר? בטח, זה מקסים כזה. ואתה זוכר עוד מקרים שנכתבו עליך דברים שהם היו רחוק? בלי סוף. בלי סוף. הומו. אריק סיני, אמנם מסתיר את זה, אבל הוא הומו ידוע בחיפה. ואז אתה אומר, סליחה, אני מרבה להתחתן ולהתגרש עם נשים. זה כבר הצחיק אותי, זה כבר... זה שמועות. כן, חבר'ה, נו. אוקיי, תתקדמו, אתה אומר. וזה לא היה היום, זה היה לפני 30-40 שנה. כן, שניסו להדביק עליך איזושהי תווית אולי. ולא כולם יצאו אז מהארונות, כולם היו בתוך הארונות. אבל לא אמרת, לא הגבתי על זה אפילו. וזה פשוט זה חלף לו. זה עבר חלף. השתתפת ב-2011 בריאליטי היכל התהילה. אתה זוכר איך היה לך שם? תראי, זה בעצם כמו האח הגדול. רק פחות אנשים קצת, וכולם... מוזיקאים. מוזיקאים. אני מצטער על הרגע שנכנסתי לשם, כי... זה לא היה מבצע כסף, זה היה מ... עוד משהו מעניין לעשות, אבל זה לא היה ככה. זה היה... הייתה שם תחרות לא נעימה? כן, תראי, אתה נכנס למקום כזה, ובמיוחד שמעורבים בזה שירים. אצלנו, מה שהיינו צריכים לעשות, נו, הם עושים כל מיני... זה כל יום שיר חדש שעבדת עליו יום אחד. נכון, מהר, מהר מאוד הקצב, כן. ואז אתה רואה את התחרות, את הסיר המעביל הזה. ומי שמנצח בתחרות, יהיה לו ביקור בשבת. אז אתה עושה את זה עוד יותר. אתה רוצה... בעיקרון, אני לא אוהב תחרות. לא אוהב תחרות? ריאליטי? אתה צופה? יוצא לך לראות? אני רואה, כן. לא מתמיד, אבל ריאליטי מוזיקלי, כן. אז בדיוק לזה אתה מחבר אותי. אתה אומר, הייתי יכול להיות מנטור בלי שום בעיה? בלי שום בעיה. הייתי עושה עבודת קודש, כי... בלי לנסות לפגוע בבן אדם. זה. איך עושים את זה בעצם? זה קשה. אבל אני רואה את אסף. אני נותן דוגמה את אסף. אסף עמדורסקי? כן. כי הוא... בדרך כלל מסוגל לפגוע. אם זה יהיה גרוע מאוד, אלוהים ישמור. נכון. אבל הוא למד... למתן. למתן. ולענות, לתת לבחור או לבחורה ללכת הביתה בהרגשה... לא קיבלו אותי, אבל אני בסדר. כן. וגם בסך הכל אנחנו רואים ברבות השנים הרבה מאוד כישרונות צמחו פה מהריאליטי הישראליות. אני לא נגד, אני בעד מאוד, מאוד. כן. רק אני טוען שהשופטים, המנטורים, לא להתלהב מיד ולקום ולרקוד על השולחנות. זה לא צריך את זה, זה מיותר. אתה לא מרגיש שזה איזשהו קיצור דרך לאנשים? לא. אני מרגיש שזו עזרה בדרך. אם אתה תדע לנצל את העזרה הזאת, זה יעזור לך בדרך
לקריירה. מישהו התחיל לסלול אותה. כן. עזרו לך. לא היה לנו את הקפיצה היחידה, זה היה איתה בלהקה צבאית, אבל גם זה... עשית עבודת רגליים הרבה יותר גדולה. כן, זה משהו אחר. אז יש כאלה שיורדים על זה, גם אסף ירד על זה פעם, אמדורסקי, אבל לא, זה... אם אתה בבית בסדר, אתה תצליח. אתה תצליח. החשיפה היא רק ההתחלה בעצם, הרבה לפני כל העבודה הקשה. צריך לדעת לטפל בחשיפה הזאת, נכון. אריק סיני, אתה נמצא עכשיו בפריחה, בקאמבק. אתה מרגיש את זה? אני פוחד להרגיש את זה. כי? השירים האחרונים שאני מוציא מתקבלים יפה, כן. איך התחושה? חשבת שזה יהיה ככה? קיווית, אפשר לשאול? קיוויתי בשקט. קיוויתי בשקט, בלי שיחשבו שמישהו מהסביבה, אפילו הקרובה אליי, שלא יחשדו. תחשוב שאני מקווה. אבל כן. איך המילה קאמבק יושבת עליך? מכיוון שאני כל הזמן עושה, אז התשובות הן... אבל לא, זה לא נורא כמו שכולם מגדירים את זה, קאמבק. לא, זה לא שמבחינתך אישית, זה לא שכאילו הלכת בכלל. לא הלכתי בעולם, אבל אתה יודעת, יש שנים שאתה מושמע פחות. עליות ומורדות. כן. שכאלו. וזה בעבר... צריך לקחת בחשבון, הנוער הצעיר שמתחיל, זה לא... אין כאן דרך סלולה בזהב, כמו בלוס אנג'לס כן. או בניו יורק. זה אין, לא רק עלייה. זה לא. אז אני רוצה לשאול, בתקופות הקשות, מה החזיק אותך? באמת ש... כל מיני עבודות צדדיות. מה למשל? תלי מכבסה. שכפלתי מפתחות. כל מיני דברים שיעזרו לי לגמור את החודש. ולא התביישתי בזה. ממש לא. כל עבודה מכבדת? כל עבודה מכבדת, קודם כל. זה קצת האגו שאצלי באמת הוא מאחור סגור. היה עושה לי, איי. מה אתה עושה? מה, פתחות עכשיו. לך תקליט שיר חדש. זה לא לרמה שלך. לא, לא, לא. זה לא, לא קיים אצלי ב... לך תעשה שיר. פוליגר פעם אמר לי, פגשת אותו בים המלח, ואני מכיר אותו הרבה לפני. מה, אתה מופיע פה בבתי מלון? וזה, אמרתי לו, אני צריך להתפרנס. לא, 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 אני לא מקבל את זה. לא, לא, לא. לך תקליט. לא, לא, לא. לא קיבל את ההתנחת הזאת. בשבילי זו הייתה התנחת שבא די מעצלנות. והקשבת לו לפוליגר? זה הציב אותי שהוא חושב ככה, אבל הוא צדק. הוא צדק. צריך כל הזמן להיות בעשייה. אין להרפות. אין להרפות בקריירה. אין להרפות, וזה לא קל. תמיד... זה לא קל, כי כשאין מאחוריך חברת תקליטים תומכת, שהיום בכלל היום חברות התקליטים לא... זה כבר לא המשחק הזה. אז זה הכל מכיסך. כן. הכיס לא תמיד מלא. נכון. אז אם כבר הזכרת את הכיס לא תמיד מלא, באמת היו גם בתחום הזה עליות ומורדות, שנים לא קלות מבחינה כלכלית. בטח. מאוד, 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 מאוד. אבל תמיד אני כמו חתול עם תשע נשמות. אני תמיד מוצא איזה מחילה לצאת מנה ו... זה הרבה שנים והרבה רגעים קשים והרבה רגעים של אושר, אבל הרגעים של אושר במקצוע הזה הם באמת ספורים. אתה מדבר על אושר בעין עכשיו? אושר באלף. עין אף פעם לא היה. עין, אוקיי. לא, אל תבנו על זה אם אתם... אל תבנו על זה, לא היה. אבל האלף אצלי הוא מאוד חשוב, האושר באלף. וכשיש לך כל הזמן אושר באלף, בסוף מגיע עין. האושר באלף, אושר שמגיע מחברים, משפחה, ילדים. אני מדבר על הקריירה. רגעי אושר. למשל? ששיר מצליח מאוד, שהופעה מצליחה מאוד, שהייתי לפני הקורונה באמפי שוני והיה מלא. התעלות. 1,200 איש שרים איתך ומקשיבים לך, כמו בזאפ. אתה יודע, בא רק יותר. אני אחזיר אותך שנייה ברשותך בכל זאת לעניינים הכלכליים שהיו לא פשוטים, כולל פשיטות רגל. מי עזר לך ברגעים הקשים? הסכמים. הסכמים עם אנשים טובים. עורכי דין, כל מיני מוסדות. חברים כמעט ולא. חברים טובים יש בשביל ללכת למסעדה, למדתי. בשביל ללכת לבלות. וזהו. וכל... ברגע שאתה מנסה לקשור את זה עם כסף... עדיף שלא. עדיף שלא. היום מצבך הכלכלי אפשר לשאול
הוא בסדר? הוא... סביר. סביר, כזה הוא לא... אני לעולם לא יהיה עשיר, זה אסור להגיד את זה. אמרו לי, כן, אני אהיה עשיר, לא, אני לא נבואה יהיה. נבואה שתגשים את עצמה. איזה אבא אתה, אריק, אם אפשר לשאול? אפשר לשאול הכל, אותי אפשר לשאול הכל. אני אבא... יש חמישה ילדים. יש לי חמישה ילדים. האחרון מפעת. ים, הצעיר. ים הוא הצעיר, יש לי... הראשון הוא בן 51, מליאורה. אחר כך יש לי בן, בן 43, 44, משושי. אחר כך שתי בנות מטלי, 36, 35. וים בן 18 חייל. בין הזקונים. ואתה בקשר עם כל? היחסים שלי עם ילדיי, אני לא אומר את זה כי זה בסדר, אני אומר את זה כי הם יחסים חבריים. לפחות על זה הצלחתי לשמור. יש דברים שאני מצר עליהם, אבל כשאתה מתגרש, אתה משלם. שילמת את המחיר. שילמתי, ואין להתנצל, יש לנסות לבנות מחדש, שזה לא קל. אבל היום אתה בקשר עם כולם. כן, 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 ודאי. זה מאוד יפה. אני הייתי בקשר כל הזמן, אבל לפעמים זה היה לי עוד מרעידות, יודעת, עם מטענים גם אצל הילדים, גם אצלי. לא נגדם, אבל מטענים של החיים. וגם הקריירה גבתה איזשהו מחיר מהאבאות שלך? לא. זה לא זה. זה לא עניין, זה ממש לא. ילדים שלי תמיד היו לפני, זה לא קשור. אפשר לשאול, האם היום אתה עוד מאמין באהבה? וואו, זה בעד עוד איך. כן? אני רק מחכה כל הזמן שהלב יסמן לי שוב. היית מאוהב הרבה פעמים, אהבת, נאהבת. אבל בעיקר סיפורים ארוכים. נכון. ו? ואני מחפש, אני עדיין חושב שהלב בגילי עוד יסמן משהו, אבל הוא מסרב בינתיים. בינתיים. יכול להיות שזה מצב זמני. רוב השירים הגדולים הרי בסוף הם על אהבה ועל פרידה. נכון? כן. זה... אני לא יודע איך להגדיר את מה אני מרגיש לאהבה. אני, כשאני מאוהב, אני מרגיש מוגן. אני מרגיש... ההתעוררות שונה. הלילה טוב שונה. החיבוק הזה, התמים, בלי קשר לסקס וכאלה, ממלא לי את נשמתי. אז אני מקווה שתבוא, תבוא איזה מישהי... תראה, אני כן מחוזר, זה לא פייר להגיד את זה. שאני כאילו מחפש, לא, אני לא מחפש. הן מוצאות. אני נזהר. כן. זהו, להתחתן, אני לא אתחתן. זהו, אתה אומר אחרי 5 פעמים, אני כבר הבנתי. מה החלום הבא שלך, אריק? עשית כל כך הרבה דברים, ויחד עם זאת, בטח יש עוד יעדים. יש הרבה דברים שאני רוצה לעשות. הדבר הכי קרוב, אני מקווה שעוד הקיץ, אני אספיק לעשות קיסריה. קיסריה. עם אורחים נכבדים. חברים, כמובן. וזאת השאיפה שלי. איזה כיף. איזה חלום מצוין. אנחנו נהיה שם. כן? בטח. תודה רבה שבאת אלינו, אריק סיני. אתה תכף גם תנגן לנו משהו, נכון? בסדר. תודה רבה לאריק סיני, תודה רבה לכם על ההזנה, וגם לדניאל שפע, מנהל האולפן, המפיקה נטע פלודרמן, לאסף קשיר העורך, לאורחות הוידאו, ענבר, סיוון, לירון, עדן ונטע. אני איתי שיר זיו, נתראה בשבוע הבא עם חפירה חדשה. שיר לא כל כך מוכר. אף אחד לא מזה. איזה פלא, היא לא עושה לי עניינים. איזה פלא, היא ואני סופרים שנים. מה הפלא שעוצים משתנים? הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה כל כך טובה למחשבה. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה
איך מן רגע יש מענה לשאלות? איך מן רגע הבנתי חצי גבולות? זה הרגע שחלמנו בתפילות, זהו רגע שנכתב משני קולות. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה למחשבה. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה למחשבה.